אנשים חושבים מה עתיד יותר קל לעוף אליו אל החלל לראות עולם יותר משוכלל והראש חושב רחוק חודר עמוק אל הדשא הירוק של השכן שכביכול יותר מוצא חן ולכן רק אם נשמח בחלקנו ניקח את שלנו וביחד נודה על הכל רק אם נשמח בחלקנו יד נפתח לחברנו אזי ודאי יהיה לנו הכל אנשים חושבים גם שלחיות בעולם זה לרדוף אחרי עצמם רק לנצח את הזמן והם רצים רצים מהר לאחר ומה עם איזה רגע לעצור פחות לראות את הפחות מהיותר רק אם נשמח בחלקנו ניקח את שלנו וביחד